דרום אמריקה זה הכי ישראלי לי לי ילדי חוץ בקיבוץ זה הכי ישראלי לי לי פוגים הסימונים שוקים ללקלקה לי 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 הסביב אותו מספיק זה הכי ישראלי שלי במבה במבה מסטיק על מה מתל אביב עד בן גוריון שקל שנקל אוי כפרה אריק איינשטיין הגדול היידה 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 הייטק למשטרה 1-0-0 דמקה דמקה מתקה מתקה אוהבים אותך שימון פרה Rally 2017, are you coming? Bamba bamba, astikalma, mitel aviv al ben gurion, shekel shekel, oy